ובאותו נושא, מוקדם יותר לפני הפיגוע בירושלים, שוחחנו עם השר גלעד ארדן. שלום לך. שלום דנה, ערב טוב. ראינו עכשיו תזכורת למאומות בוואדי ערה, ראינו תושבים שיש להם שוויון זכויות, מנסים להרוג אזרחים ושוטרים. לדעתך המשטרה הפגינה יד קשה מספיק באירועים האלה? תראה, אני חושב שזה לא הוגן לשפוט את המשטרה כשאנחנו יושבים או מדברים מאולפן, ויש מפקדים בשטח שצריכים לקבל החלטות בשבריר שנייה. האינטרס הכללי של מערכת הביטחון היה לא לתת למאומות להתפתח ולא לתת למי שמנסים להסיט וללבות אש בגלל ההכרזה המצוינת של הנשיא טראמפ, לא לתת לאירוע הזה להתפתח. והתוצאה הזו הושגה. חשוב לי גם להזכיר לך ולצופים שהיום כדי ליזום הפגנה או אפילו חסימת כביש לא צריך שום רישיון. הרי בית המשפט העליון בגץ ביטל את הצורך ברישיון, והיום המשטרה בעצם נתקלת באירועים מהרגע להרגע ונאלצת להגיב. אני חושב שהמשטרה שם נערכה היטב, היא הפעילה בואש, היא הפעילה מכתזית, היא הפעילה כוחות יסם, והכביש מעבר לזה שאפשרו למפגינים לחצות אותו לא היה סגור, וכך גם בירושלים עשו מעצרי מנע והצליחו להתמודד עם המאומות, ואני חושב שפעלו בסך הכל היטב. מה דעתך על האמירה של שר הביטחון אביגדור ליברמן שקורא לחרם על תושבי האזור כדי שיבינו שהם לא רצויים כאן? אני חושב שהאמירה הזו, ואני ידיד של אביגדור ליברמן, אני חושב שזו אמירה שטחית. זו לא הדרך שאנחנו נוקטים בה כלפי מקומות שיש בהם אלימות, ואצל ערבי ישראל יש אלימות ויש הפרות חוק. ואם כך היינו נוהגים, אז גם ביפו, גם במזרח ירושלים, היינו אומרים בואו נוותר ונמסור את השטחים האלה של מדינת ישראל. אני מקדם תוכנית לאכיפת החוק והסדר, ליד קשה יותר כנגד פורעי חוק, פותחים תחנות משטרה, זו הדרך הנכונה, ולא כל מיני קריאות שאנחנו מבינים שלא יצא מהם שום דבר. אז אני לא שותף לקריאה הזו, אני גם נגד הכללות, נגד ציבורים. לא כל ערביי ישראל שותפים לתמיכה בהפגנות הללו. שמענו הבוקר את ראש מועצת ערערה מגנה את הבריונים האלימים הללו שכך נהגו. צריך לאכוף עליהם את החוק ולהעמיד אותם לדין ושישבו בכלא. זו הדרך הנכונה. בוא נעבור מההפגנות בוואדי ערה להפגנת השמאל בשדרות רוטשילד בתל אביב. הפעם גם תנועת ה-BDS לקחה חלק בהפגנה הזאת. אני כשר שמוביל את המאבק בחרם ויודע מי הם בדיוק פעילי ה-BDS שחפצים בחיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד מטריד. זה לא אומר בהכרח שכל המפגינים אתמול תומכים בחרם. ראיתי גם שאפילו תקפו את אותם פעילי חרם. מצד שני, זה מלמד שההפגנה הזו היא אכן הפגנת שמאל, הפגנה פוליטית, כי הפעילים האלה חשבו שיש להם קר של תמיכה באותה הפגנה. ההפגנה הזו לא כללה בתוכה לא את הציבור הלאומי, לא את הציבור הדתי. זו פשוט הפגנת שמאל פוליטית, וככזו צריך, אני חושב, להבין מה עומד מאחוריה, ואני כמובן מגנה את הנוכחות של פעילי החרם שם. ראינו היום בפעם השנייה בחודש וחצי חשיפה של מנהרת טרור שחודרת לשטח ישראל. עד כמה יישובי הדרום חשופים בעצם? הם יכולים לישון בשקט? אתה יכול להרגיע את התושבים שם? אנחנו משקיעים מיליארדים בשנים האחרונות כדי לסכל את כל הכוונות של חמאס, וזו ההזדמנות גם באמת לברך את צה"ל ואת כוחות הביטחון על עוד גילוי וסיכול של מנהרת טרור. אני חושב שזה קשור גם להשקעה שדיברתי עליה. זה לא אומר שכבר פתרנו את כל הבעיות, יש גם תרחישים של חדירה מהאוויר, חדירה מהים. הרי חמאס, והיום הוא עושה את זה גם יחד עם הרשות הפלסטינית שלכאורה בממשלת אחדות, חמאס מנסה כל דרך אפשרית כדי להטיל טרור ולנסות לאיים על תושבי מדינת ישראל, אבל אנחנו ממשיכים ואני עושה את כל ההכנות הנדרשות ומשקיע כל מה שניתן גם במשטרת ישראל, וכמובן צהל עושה זאת תחת משרד הביטחון כדי להיות מוכנים לכל תרחיש, והסיכול של המנהרה הזו שוב מוכיח שאנחנו בכיוון הנכון לדעתי. השר גלעד ארדן, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה דנה, שיהיה לנו המשך שבוע שקט וחג אורים שמח בהמשך.